שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון בסדרת 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שלי. היום אנחנו בסרט מספר 86, אחד מסרטי המלחמה הגדולים ביותר בהיסטוריה. אלן, תודה רבה שבחרתם להצטרף לעוד סרטון בסדרת 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שלי. מי שלא סגור על חוקי הפורמט, אז כאן למעלה יש קארד, אם תלחצו עליו הוא יפנה אתכם לסרטון על חוקי הפורמט. בגדול אנחנו מדברים על 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שאני אוהב, אבל שיש להם איזשהו ערך קולנועי שאפשר לדבר עליהם ולחפור עליהם. איפה חופרים עליהם? מעולה ששאלתם, פה למטה יש תגובות וזה בדיוק המקום שבו אני מאוד אשמח שאנחנו נדבר. נשמח לשמוע מה אתם חושבים וחושבות על הבחירה הזאת ועל בכלל הבחירות של הפורמט. וכמובן, אם אתם אוהבים את התוכן הזה ובא לכם לתת לחיצה על כפתור הלייק או כפתור הסאבסקרייב, זה בכלל יהיה מעולה. זה יעזור ליוטיוב לדעת שאני קיים ושהפורמט הזה קיים, ואולי ככה נספיק להגיע ונצליח להגיע לסוף הרשימה ולגלות מהו הסרט שאני הכי אוהב בהיסטוריה, שהוא גם הסרט הכי טוב בהיסטוריה. אגב, כבר ספוילר, אני לא היחיד שחושב ככה. היום אנחנו מדברים על סרט מספר 86 כאמור, ואנחנו מדברים על הסרט המדהים הזה. אני יודע שקצת קשה להבין כי זה כזה מארז מאוד פנסי, אבל מדובר באפוקליפסה עכשיו. סרטו של הבמאי פרנסיס פורד קופולה, אחד מסרטי המלחמה הגדולים ביותר שנוצרו אי פעם. הסיבה היחידה, ואני כבר אומר את זה מראש, הסיבה היחידה שהסרט הזה נמצא במקום 86 ולא במקום גבוה יותר, היא שיש לסרט הזה 94,000 גרסאות, סתם. יש לסרט הזה לפחות 3 גרסאות רשמיות. אני ראיתי את שלושתן, אני לא יודע להגיד לכם מהי הגרסה הטובה ביותר מבין השלוש. אני יודע להגיד לכם שהגרסה השנייה שיצאה היא הכי פחות טובה. על הראשונה והשלישית, וואלה, אין לי באמת דעה מוצקה לכאן או לכאן. ומכיוון שאני לא יכול להחליט מהי הגרסה הנכונה ביותר לראות את הסרט, אמרתי, אוקיי, הוא בטוח ייכנס למאייה, אבל אני אעשה ריספקט, ויש גם סרט אחר של קופולה שיותר צריך להיות ברשימה הזאת במקום גבוה יותר. אז אפוקליפסה עכשיו נמצא במקום 86. למי שלא מכיר או מכירה, אפוקליפסה עכשיו בגדול הוא מבוסס על הספר המאוד מפורסם של ג'וזף קונרד משנות ה-40 שנקרא לב המאפליה. הייתה כבר גרסה לסרט הזה, וגם הייתה גרסה בשנות ה-90 לסרט הזה, ואפוקליפס עכשיו הוא עיבוד יחסית חופשי ללב המאפליה. הסרט הוא כשמו כן הוא מסע אל לב המאפליה, קצין צבא באמצע מלחמת וייטנאם צריך ללכת ולמצוא קולונל שהשתגע והקים ממלכה פורעת חוק אי שם בתוך הג'ונגלים. מצטרפים אליו למסע עוד כמה חיילים, והמסע הזה הוא באמת מסע לתוך לב הטירוף והאפלה האנושית. את הקולונל המטורף מגלם מרלון ברנדו באחד התפקידים המאפנטים ביותר שלו. את הגיבור שלנו מגלם השחקן מרטין שין, ויש לנו עוד כמה שחקני משנה כמו דניס הופר ולורנס פישבורן באחד התפקידים הראשונים שלו, ואפילו אם תסתכלו טוב תוכלו למצוא את הריסון פורד באחת ההופעות הראשונות שלו בקולנוע. מה עוד אני יכול להגיד על אפוקליפסה עכשיו שרבים וטובים יותר ממני לא אמרו כבר? קודם כל, עזבו לדבר, יש סרט דוקומנטרי מהמם שנקרא Hearts of Darkness, שבעצם מתעד את ההפקה הכאוטית והמטורפת של אפוקליפסה עכשיו. הוא ממש מתעד שם את התקף הלב שמרטין שין עבר, את התמוטטות העצבים שעבר הבמאי פרנסיס פורד קופולה, את כל הטירוף הבאמת פסיכי שקרה להפקה הזאת מאחורי הקלעים, וחלקו גם זלג אל פני הקלעים. אז לפני הכל, אם לא ראיתם את Hearts of Darkness, כמובן שלדעתי חובה לראות. ולא רק אם אתם אוהבים את אפוקליפסה עכשיו, באופן כללי, אם אתם אוהבים קולנוע ומעניין אתכם ההפקה והסיפורים והאתגרים, זה אחד הדוקומנטרים באמת הגדולים שנעשו אי פעם. אבל מעבר לסיפורי ההפקה המטורפים, למה עוד אני אוהב את אפוקליפסה עכשיו? ושוב, כנראה שרבים וטובים יותר ממני כבר אמרו את זה. תשמעו, באמת מדובר פה ביצירת מופת, כלומר, הפירוק שקופולה עושה לז'אנר סרטי המלחמה, ויש לציין פירוק והרכבה מחדש, הוא ממש כותב מחדש את החוקים לאיך עושים סרט מלחמה, ועוד הוא עושה את זה בזמן מלחמת וייטנאם. הרבה מהסרטים על מלחמות אמריקאיות, גם קוריאה, גם וייטנאם, גם עיראק, בדרך כלל נעשים ממרחק של כמה שנים, כדי אולי לא לפגוע במורל הלאומי,
אבל לא אפוקליפסה עכשיו, הוא נעשה באמצע ה-70s, בזמן שאמריקה עדיין מתבוססת בבוץ הווייטנמי, כשהפצעים עדיין טריים, וקופולה לא מרחם. קופולה עושה פה סרט גדול מהחיים, אופראי, מאוד מאוד אלים, מאוד מאוד מעורר מחלוקת, כבר בזמן שאמריקה משוסעת מהמלחמה, משוסעת מפרשת ווטרגייט. שנות ה-70 הם בגדול עשור מאוד מאוד טראומטי והזוי עבור האמריקאים, ובתוך כל הדבר הזה קופולה יוצא עם סרט מלחמה שבגרסה הקצרה שלו הוא כמעט 3 שעות, בגרסה הארוכה שלו הוא כמעט 4 שעות. ומה לא קורה בסרט הזה? בואו נדבר רק על ההתחלה, בסדר? ההתחלה שמרטין שין מסתול לחלוטין, שובר מראה, באמת נחתך, כל הדם שלו נמרח עליו. כל הסצנה הזאת היא סצנה גם מאולתרת, חצי אמיתית, טירוף מערכות. בתוך כל הדבר הזה אנחנו שומעים את This is the End של The Doors, שאני חייב להגיד לכם ברמה האישית, קודם כל אני לא מת על The Doors, אבל נשים את זה שנייה בצד. ברמה האישית, בתור טינג'ר שרואה את הסרט הזה, אני חטפתי שוק, אוקיי? אני גדלתי על המון קולנוע אמריקאי כאמור, וגדלתי על סרטי מלחמה, ורמבו, ופלטון, ואפילו סרט דבילי לחלוטין של קאנון פילמס עם מייקל דודיקוף שנקרא מפקד המחלקה, אחד הסרטים הבאמת הדבילים שאי פעם ראיתי על וייטנאם, אבל כילד מבחינתי ככה אמור לראות סרט מלחמה. ילד, אני מדבר איתכם ברמת הגיל 7-8 כזה. אני גדלתי על כל הדרק הזה, ואז אני בא לראות את אחד מסרטי המלחמה הגדולים ביותר שנעשו אי פעם, שזה אפוקליפסה עכשיו, והפתיחה הטריפית המופרעת לחלוטין הזאת נתנה לי סתירה, לא פחות מסתירה מטאפורית. ישבתי מאופנת למסך, אני אומר לעצמי, ככה אפשר לעשות סרטי מלחמה? ככה עושים סרט על מלחמת וייטנאם? הייתי, באמת, הייתי בהלם. וזה לא עוצר שמה, אוקיי? הפתיחה המאוד מיסטית והזויה הזאת היא רק ההתחלה, כי המסע של ווילארד, הדמות של מרטין שין, המסע שלו לעומק הנהר ולעומק האפלה, הוא מסע שרק ילך ויהיה יותר הזוי מסצנה לסצנה, מסיקוונס לסיקוונס, עד שהוא יפגוש את קונולן קורץ, שהוא מרלון ברנדו, שזה באמת, כל המערכה האחרונה של אפוקליפסה עכשיו היא מעין סרט מסוית, אני לא אגיד סרט אימה, כי זה לא סרט אימה, אבל זה חוויה מסויתת לחלוטין. מרלון ברנדו עם הגיגים פילוסופיים אלימים מאוד וקודרים מאוד, באמת, הם סיום כל כך כל כך הולם לכל הטירוף שראינו עד כה במהלך הסרט, שזה פשוט מותיר אותי בסוף הצפייה עד היום, מותיר אותי בלי אוויר, בלי מילים. על כל זה נוסיף את הצילום הפנומנלי, הפנומנלי של ויטוריו סטוררו, שגם התבטא לא אחת על החוויה המסויתת שהוא עבר בצילומים. נוסיף על זה את עיצוב התפאורה והלוקיישנים, שהוא פשוט בכמה רמות מעל כל מה שראינו עד אז ומאז. ומעל כל הדבר הזה מנצח המאסטרו פרנסיס פורד קופולה. זה נכון שבאייטיז, בעקבות הכישלון של אחד מהלב, פרנסיס פורד קופולה חווה כזאת מפלה, והקולנוע שלו גם חווה כזאת מפלה וכזה שינוי מקולנוע גרנדיוזי ואופראי. הוא הלך לעשות סרטים קטנים ואישיים יותר, זה גם תודות לעובדה שהוא פשוט לא קיבל תקציבים, וחברת ההפקות שלו, אמריקן זאוטרופ, שב-70's הייתה הדבר, הייתה הסטארט-אפ ההוליוודי החדש והמצליח, התרסקה לחלוטין. אז הקולנוע של קופולה ב-80's עבר שינוי תקציבי ושינוי באופי כתוצאה מזה, אבל ב-90's קופולה חזר למקורות האופראיים שלו עם דרקולה והסנדק 3, אחרי זה הוא פתאום הלך לעשות קולנוע אולפני לחלוטין עם עיבודים לג'ון גרישם וג'ק, אני מזכיר לכם את ג'ק. ואז פתאום בשנות ה-2000 קופולה חזר עם סרטים אקספרימנטליים, כמעט סטודנטיאליים. כלומר הקריירה של קופולה כל כך מגוונת וכל כך מוזרה, עד שלפעמים קשה לשכוח שאז ב-70's מדובר היה באחד הבמאים הכי חשובים והכי גדולים בעולם. גם עם שני סרטי הסנדק, גם עם השיחה שהוא סרט מטורף, וגם עם אפוקליפסה עכשיו, שאפוקליפסה עכשיו יותר משהו צלילה לתוך מחוזות הטירוף של הדמויות שלו, הוא צלילה למחוזות המגלומניה של פרנסיס פורד קופולה. עכשיו, אפשר להתווכח על טיב חלק מהסרטים שלו, אבל אי אפשר להתווכח על העובדה שהאיש באמת עשה כמה מהסרטים הגדולים ביותר בהיסטוריה. אבל אם נדבר על אפוקליפסה עכשיו והעניין האופראי והמגלומני,
אז באמת שאין המון סרטים שהמילה מגלומניה אופראית, או צמד המילים האלה, מתאים להם יותר כמו אפוקליפסה עכשיו, ואם מישהו עוד לא הבין על איזה סיקוונס אני מדבר, אני כמובן מדבר על אחד הסיקוונסים הכי מצוטטים בהיסטוריה של הקולנוע, הרגע שבו הכוחות האמריקאים במסוקים מתקיפים את הכפר שעל החוף לצלילי רכיבת הוולקירים של וגנר. סיקוונס כל כך משפיע, כל כך מונומנטלי, כל כך מטורף בקונספט שלו, ועזבו, באקסקיושן שלו. ועוד פעם אני אומר, אם תלכו לראות את Hearts of Darkness, זה בסיפור מטורף מה שקורה בסיקוונס הזה מאחורי הקלעים. אבל כל הסיקוונס הזה הוא פשוט חוויה קולנועית מטורפת. קופולה משלב פה גם שוטים מטריפים וערכי הפקה בלתי נתפסים. הוא גם משלב פה פרקטיקות של צילום, של צילום חדשות, דוקומנטרי, כשהוא בעצמו מופיע בסיקוונס כבמאי חדשות. את כל הדבר הזה הוא משלב עם הגלישת גלים ההזויה של רוברט דובל. זה באמת סיקוונס כל כך מטורף, כל כך, כבר ברמת הקונספט שלו הוא כל כך מטורף, ועד רמת הביצוע והעריכה וההשפעה התרבותית שלו, ובכלל ברמת הקונספט שלו, מסוקים שיתקיפו כפר כשיש להם רמקולים שמשמיעים את רכיבת הוולקירים של וגנר, שכידוע היה תומך נאצים, אם לא נאצי בעצמו, אז נכנס פה עוד סאבטקסט לתוך כל הדבר הזה. באמת אחד הסיקוונסים הכי הכי חשובים בהיסטוריה של הקולנוע, ואין לי משהו חדש לחדש פה, אוקיי? זה לא שיש לי פה איזו גישה חדשה לאפוקליפסה עכשיו שתבוא ותשבור את הכלים. מדובר ביצירת מופת, לא פחות ולא יותר. אני כן חייב לבוא ולהגיד שהגרסה השנייה של אפוקליפסה עכשיו, שנקראת Apocalypse Now Redux, או Redo, איך שלא רוצים לקרוא לזה, שהוקרנה בפסטיבל כאן לפני איזה 20 שנה, היא באמת גרסה לא טובה. קופולה הוסיף כמעט שעה של סצנות שבאמת לא היו צריכות להיות בסרט. הגרסה השלישית שלו קצת עושה חסד ומאזנת את כל התוספות ומחזירה את הסרט לכוונות המקוריות שלו. אני עדיין נאמן לגרסה המקורית הראשונה, זו הגרסה שראיתי כנער, זו הגרסה שראיתי בקולנוע באיזה הקרנה בסינמטק, זו הגרסה שאני תמיד חוזר לראות כל פעם מחדש. באמת אחד הסרטים הכי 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 טובים שראיתי בימי חיי, ואכן אחד מסרטי המלחמה הטובים ביותר שאי פעם נוצרו, למרות שהדרך שבה הוא מציג את המלחמה היא כל כך לא מה שהקהל ציפה לו, כל כך לא מה שאתם מצפים לו אם לא ראיתם סרט מלחמה עד היום, או סרטי מלחמת וייטנאם. אפוקליפסה עכשיו באמת הוא אחד הסרטים החשובים ביותר אי פעם בכל אספקט. עכשיו באמת בכנות, כשחשבתי על איך אני ניגש לדבר על אפוקליפסה עכשיו, אם יהיה לי משהו חדש להגיד עליו או משהו יוצא דופן לדבר עליו, האמת שאין לי, באמת, כאילו הכל כבר נאמר. זה סרט, כמו שאמרתי, מגלומני, הזוי, מסויט, אופראי, כל התארים האלה באמת הולמים אותו. ואם לא ראיתם אפוקליפסה עכשיו, אז עזבו את החפירות שלי, באמת, לכו לראות את זה. ואתם יודעים מה? הנה יש לי משהו חדש לבוא ולהגיד לכם. אם אף פעם לא ראיתם סרט של קופולה, או שראיתם פה ושם ואתם רוצים ככה להשלים פערים ולהתחיל מהחשובים ביותר, אל תתחילו מאפוקליפסה עכשיו, זאת תהיה טעות. כי למרות שלסרט הזה יש בהחלט קו מקשר לסרטים אחרים שלו, קרי המגלומניה והאופראיות והחפירה בנבחי הנפש האנושית והטירוף, זה לא סרט מייצג שלו, אוקיי? יש לו את, למעשה, רוב הסרטים שלו מה-80s, הם מייצג הרבה יותר טוב לאופי של קופולה מאשר אפוקליפסה עכשיו. כמובן שהסנדק, כמובן שהשיחה. אפוקליפסה עכשיו, למרות שהוא אחד מהטופ 5 של קופולה, אם לא מהטופ 3, הוא לא אחד מהמייצגים ביותר שלו, והוא בטח לא הסרט הכי טוב של קופולה. אבל על החשיבות הקולנועית וההיסטורית של אפוקליפסה עכשיו אי אפשר להתווכח. ואם יש עוד משהו אחד שאני ככה יכול לבוא ואולי לדבר עליו בהקשר של אפוקליפסה עכשיו, זה מרלון ברנדו. אתם צריכים לזכור שבאמצע ה-70s מרלון ברנדו הוא מוקצה לחלוטין מהוליווד. מדובר באחד השחקנים הגדולים ביותר שאי פעם התהלכו על פני כדור הארץ, לא פחות ולא יותר, אוקיי? והאיש בשנות ה-50 וה-60 נתן כמה מההופעות הגדולות ביותר שידע הקולנוע הוליוודי. אבל ברנדו קצת התחרפן אי שם ב-70s, יש שיגידו שהשתן עלה לו לראש, ויש שיגידו שהוא הבין שהשיטה רקובה והוא פשוט לא רצה לשחק יותר. וכשאני אומר לשחק, היה פה לחלוטין משחק מילים חנוני של act and play. סליחה. מה שזה לא יהיה, בשנות ה-70 ברנדו הוא מוקצה, האולפנים לא רוצים לעבוד איתו,
כשקופולה רצה להביא אותו לסנדק, האולפנים סירבו לחלוטין וכמעט לא שילמו לברנדו, ועשו לקופולה מדורי גיהנום על הליוק הזה, אבל בעקבות מה שהם עשו ביחד בסנדק, כשהוא אמר שהוא רוצה להביא את ברנדו לאפוקליפסה עכשיו, לא היה פה ספק שהוא יוכל. הבעיה הייתה שברנדו הגיע בעודף משקל אגרסיבי מאוד לצילומים, קופולה כמובן התחרפן מזה, שינה לחלוטין את כל התוכנית שלו של איך לצלם את הסרט, ותודות לעובדה שברנדו הגיע כל כך כל כך שמן, נוצרה לנו המערכה האחרונה מהפנטת של הסרט שבה אנחנו בעצם כמעט לא רואים את ברנדו, אוקיי? חצי מהזמן הוא מאלתר את הטקסט שלו, הוא מלהג שם כל מיני אמירות פילוסופיות שקופולה בכלל לא כתב, אבל התוצאה הסופית הייתה כל כך מהפנטת, ביחד עם הדרך שבה סטוררו צילם ובעצם הסתיר את רוב הגוף של ברנדו, קיבלנו כמה מהאימג'ים החשובים, היפים והמשפיעים ביותר בהיסטוריה של הקולנוע. באמת, אפוקליפסה עכשיו הוא סרט עם כל כך כל כך הרבה אימג'ים חשובים ומשפיעים, שקצרה היריעה מלהכיל, כמו שאומרים. בקיצור, אפוקליפסה עכשיו, אחד הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה של הקולנוע, אחד הסרטים החשובים ביותר בהיסטוריה של הקולנוע, ובהחלט אחד מתוך 100 הסרטים האהובים עליי ביותר בכל הזמנים. תודה רבה לכם שהייתם איתי בעוד סרטון. אני שוב מזכיר, אני ממש אשמח שנדבר פה למטה בתגובות, אשמח לשמוע מה אתם חושבים וחושבות על אפוקליפסה עכשיו, על סרטי מלחמה בכללי. אם אהבתם את התוכן הזה, אז כמובן לחיצה על כפתור הלייק ולחיצה על הסאבסקרייב יהיו דרכים נהדרות להראות כמה נהניתם, זה יעזור מאוד גם לפורמט, אבל הכי חשוב, תראו סרטים ותהיו נחמדים. תודה רבה לכם.